היי בנות, בוקר טוב. אני בדרך לעבודה, ואתמול קיבלתי כמה דברים חדשים ולא הספקתי לצלם לכם, אבל כן הספקתי לצלם את הלקוחות. זה מדובר על לק ג'ל ואפקט. קיבלתי לק ג'ל דו כרום שיש לו צבע, אבל ההשתקפות שלו היא בצבע אחר, משהו מאוד מיוחד. ולק ג'ל דמוי אבן קיסר, שזה פשוט מדהים. אני מאוד התלהבתי, אתם כבר תראו את זה. וכמובן שרציתי להראות לכם את אפקט המראה, איך זה נראה על ציפורניים ולא על טיפסים. אז אני בדרך לעבודה ואתן הולכות לראות סרטון. We both know you won't be mine. Oh, memories. Defining our memories as the difference between you and me. Writing our history and creating our memories. Defining our memories as the difference between you and me. Writing our history. אז זה הצבע, ואני מקווה שאתם יכולות לראות שהוא בעצם גוון חום כזה עם השתקפות ירוקה. זה ממש מזכיר לי את הצלליות של מייקאפ גיק. מי שעוקבת אחריי בערוץ הוולוגים, אז הראיתי את הצלליות האלו שהן מאוד מאוד מפורסמות, ויש להם קולקציה של צלליות חום שבעצם יש צבע אחד ויש השתקפות של צבע אחר, ותסתכלו איזה יפה זה, פשוט השתקפות של צבע אחר, וכמובן שזה בא עם המון המון צבעים, ובעיניי זה פשוט יפה. הצבע הזה מאוד מחמיא ללקוחה, ורק קיבלתי את זה, והיא מאוד אוהבת את הצבע, אז היא מאוד התלהבה, כי היא באה לעשות את אפקט המראה, וכשהיא ראתה את זה, אז היא פשוט ויתרה. ותסתכלו, אני אראה לכם איך זה נראה, תראו כמה זה יפה. במיוחד שעשינו את הצבע כאיתו פשוט מושלם. תראו את ההשתקפות, אני פשוט מתלהבת ואני משתפת אתכם בהתלהבות שלי. יכולה להכניס סירית ולהביא לי את היד השנייה. זאת השכבה הראשונה אגב, וזו השכבה השנייה. והיא כבר עושה לה תימות. אגב, הלק שאני שמה זה הלק מגנט. עירית, אני רק לא עושה אותו עם המגנט, אלא רק מורחת אותו רגיל. לא חייבת לשים בו מגנט. דווקא הוא האחרון שאהבתי מהמגנטים, כי הוא היה עם נצנצים. ואני אהבתי את המגנט בלי נצנצים. והלק ג'ל חום החדש, הוא בהיר יותר, הוא לא כהה. איזה מהמם. פשוט יפה. וכמובן שאני אשים לה טופ קוט ויבריק אותו יותר, ייתן לו פיניש יפה. לא, זהו, אני מתה. פשוט מהמם. נכון, עירית, שאת גם מתה? לא, אני חיה. אני חיה מדברים טובים, לא מתה מדברים טובים. יצא לך לראות סרטונים שלי שאני צועקת, אני מתה. אני כן, ואני כל פעם רוצה להגיד לך שתחיה על דברים טובים, ולא תמותי על דברים טובים. ואת לא אומרת כזה בלב, אוי, איך היא... שתשתוק כבר, למה היא אומרת את זה? למה היא מתאבת? אני לא מצליחה לשלוט. אני נשבעת אחרת. לא מצליחה לשלוט. זהו, בנות, תראו איזה יופי. אני רק רוצה להראות לכם קודם כל איך זה נראה, אבל תסתכלו את האפקט, תראו איזה יפה האפקט. פשוט יפה. צבע חום עם השתקפות ירוקה. ממש ממש יפה. טוב בנות, אז זה גם משהו חדש ומדהים, וזה נקרא לק ג'ל אבן. אתם מכירים את השיש המדהים הזה שיש במטבחים? פשוט פשוט
שרופה עליו. אין לי אפילו מילים כמה הוא יפה, אז תסתכלו. זו הייתה שכבה ראשונה, ואני הולכת לשים לה גם פרחים בלבן על הכל, וזה עם טופקוט נראה מושלם, פשוט מושלם. תראו איזה עדינות ואיזה יופי יש לדוגמה הזאת. השחור הזה, אני לא יכולה להגיד שזה נקודות, זה מין סוג של גרגירים כאלו, אבל הם יפים, הם נזרקים ככה על הציפורן בצורה מהממת, פשוט כמו שיש, שיש במטבח. ממש ממש יפה. אז זאת השכבה השנייה, ואני כבר, תראו איזה יפה, תסתכלו, תראו איזה מהמם. אני שמה לה ככה קצת לתת עוד איזה משהו יפה, את המדבקות מים. אני שמה גלוס, שהמדבקות ידבקו אליו, וכמובן על המדבקות אני אשים טופקוט. תסתכלו, אני מתה, אני מתה, תסתכלו, יואו, יואו, וזה בלי טופקוט. ענתי, תעשי פה זום, תראו כמה זה יפה. אני די התלבטתי אם לשים לה פרחים שחורים, אבל אני חושבת שזה הרבה יותר עדין ויפה. תראו כמה זה יפה. זהו, רק שניים, לא ממלא לה את הכל. בדרך כלל אני אוהבת להוסיף ולהוסיף. ואת השני, מרוב ההתלהבות הרסתי מדבקה, אבל לא נורא. אני נורא אוהבת מדבקות מים, הן מאוד מאוד קלות לעבודה, והן לא מתקלפות מהר בגלל שהן דקות. מדבקות רגילות, יש להן קצת בעיה, כי הן יותר עבות, ועליהן אני פחות סומכת. אבל אלו מאוד קיקות, ואני גם שמה אותם למעלה ולא למטה. זהו, ואחרון, וכשאני אשים את הטופקוט, אז זה יהיה פשוט אבן קיסר, שיש קיסר, פשוט קיסר. לא, אני מתה, אני מתה. יו, סיוון, אני יכולה לציפורניים שלך. את יכולה לשים, ורק תראו ציפורן אחת ראשונה. אני לא יחזיק אתכם יותר מדי, שלא נשען פה בסרטון. הנה אני אשים על זה, רק תסתכלו איזה יפה, ואני אחזור אליכם בפיניש. תראו איזה יפה, אז ההברקה והפיניש, תראו איזה מהמם, פשוט יפה. הוא סוג של לבן אחור, אבל עדיין לבן, זה לא נקודות ממש, והפרח מוסיף לו המון. אז היד באמת היא מאוד עדינה, אבל יש לה נוכחות בגלל הפרחים. אז אני שמה לטופקוט על הכל וחוזרת אליכם. רגע. אז זה אפקט האבן, לק ג'ל אפקט האבן, ופשוט יצא מדהים. עם הטופקוט הוא באמת נותן לו מראה של אבן קיסר, וזה בא רק ב... כאילו זה בא בגוון אחד שכרגע עשיתי, אז זה בא כמובן בכמה גוונים, אבל אני ממש ממש אוהבת אותו, כי הוא גם עדין מאוד, מרבית הלקוחות אוהבות את כל המראה של הבייבי בומר והפרנצ'ים, אז זה פשוט מתאים להם. היי בנות, אז הגיע הזמן להראות לכם איך זה נראה, אפקט המראה על הציפורניים של הלקוחה. אז סיימתי לה את המילוי ושמתי בייסיק, פעמיים לק ג'ל שחור, ואני שמה עליה את הפיגמנט, וכמובן מחדירה אותו טוב טוב, למרות שפיגמנט כל כך איכותי שאני אפילו לא צריכה להתאמץ והוא נתפס בשניות. הן יכולות לראות, זאת הזרת וזאת טעמה, ואני אעשה גם את האצבע ואחר כך אני אעשה לה קצת אומברה שתראו איזה יפה זה. אז כמו שהראיתי בסרטון הקודם על אפקט המראה, קצת שמה אותו על הלק ג'ל, תראו אני לא צריכה להתאמץ, הוא כבר מראה, ורק תסתכלו, רק טיפה וזהו, ויש לי כבר את המראה. אבל מה שאני עושה מאוד מאוד חשוב,
כי אתן יודעות שאני עובדת עם לקוחות, והטיפים שלי זה ללקוחה שיחזיק לה שלושה שבועות עד חודש, ולא רק להראות על טיפסים, כי זו לא החוכמה. אז לכן ההמלצה שלי, אפילו שהחומר הוא איכותי ומיד הוא משתקף, תמשיכו טיפה לשפשף, ועל מנת שהוא באמת יתפס טוב טוב בג'ל, כאילו מרחתי לה לג ג'ל. עכשיו אני הולכת לעשות לה אומברה עם סגול, למרות שזה נראה כאן ורוד, מי שראית את הסרטון יודעת. אז אני אשים קצת כחול למעלה וקצת סגול פה, ושוב אני אשים פה כחול, ואני אזיז את אלו שהם לא יתלכלכו לי, ואני אוריד, ואני אתחיל לשפשף אותם ביחד, שיהיה לי מיזוג של שני הצבעים האלו. ואני ממשיכה, למרות שאתם כבר יכולות לראות איך זה נתפס מהמם. ואני אבק, ובאגודל אני אעשה לה רק את הסגול. שוב שמה טיפה תופחת, אבל אני גם מחזירה את כל ההפקה חזרה ומתחילה לשפשף. מיד אחרי זה טופקוט, וזה פשוט מושלם. הטופקוט מבריק אותו ברמה של מראה, זה פשוט מהמם. כשאתן רואות את ההשתקפות שלכן על המראה, על האפקט הזה, אז תדעו באמת שיש לכן אפקט מראה ולא איזה נץ נצים. צריך להכניס למכונה. טוב בנות, חשבתם שאנחנו סיימנו? אנחנו לא סיימנו, כי אנחנו הולכות לשים פרפרים, שאני חושבת שזה יהיה מהמם על זה. אני שמה מעט גלוס, אגב שמתי לה כבר טופקוט, כי קודם כל אני שומרת על העבודה. סורי, יש טלפון. אז אני שמה פרפרים, תסתכלו איזה מהמם, כאילו קצת נצא מהפרחים. פרפרים זה דבר מדהים לשים, תראו איזה יפה הוורוד על הטורקיז הזה, פשוט מהמם. ושוב אני משתמשת במדבקות מים, הן דקות ומאוד קלות לשימוש, פחות מתקלפות ללקוחות, למרות שאני אף פעם לא סומכת. תראו איזה יפה זה ביחד. ופה בגלל שזה סגול, אז בחרתי פרפר בצבע כחול, וכמובן שאחר כך אני אנקה אותה מכל השריות. אל תתייחסו בכלל לכל השריות של הפיגמנט תוך כדי עבודה על הלקוחה. אני כשאני מסיימת אני מנקה אותה לפני השמן, אחרי הטופקוט, שהכל כבר סגור, ונשאר לי עוד ציפורן אחת, וכך אני עושה כמובן ביד השנייה. ועל זה שוב טופקוט. ולמי ששאלה אותי פעם מותר לשים, אז כן מותר, כמובן לא לשים שכבה עבה ולתת לה להתייבש טוב במכונת UV, ואז זה לא יתקלף ולא יקרה שום דבר. זהו בנות, סיימתי, וככה זה נראה, וזה מדהים. מקווה שנהנתם, ואתן מבינות את הטכניקה של זה. ונתראה בסרטונים הבאים.
במיוחד שאנחנו לוקחות טופקוט ושמות על האפקט הזה, הברק יורד, זה כבר לא מראה. העמידות של זה ללקוחה אחרי שלושה שבועות שהיא חוזרת,